מסכת סוכה דף י"ט, אנחנו מתחילים עם המסיעתא דשמיא בדף י"ט עמוד א', 21 שורות מלמעלה, תנא פסלא יוצא מן הסוכה. ועכשיו, וזה ברייתא שהגמרא מביאה, שלגבי פסלא יוצא מן הסוכה, נידון כסוכה. הכוונה, אותו פסל שאנחנו לא יודעים מה זה, אם הוא יוצא מהסוכה, יש לו דין של סוכה. שואלת הגמרא, מה פסלא יוצא מן הסוכה? מה זה נקרא פסלא יוצא מן הסוכה? ראית הגמרא אמרו לה, קנים היוצאים לאחורי הסוכה. הכוונה, יש קנים שיוצאים מאחורי הסוכה, בולטים אחורה. שזה, אתה יכול לשבת תחת לזה, וזה נחשב סוכה. שואלת הגמרא, והיה בעיני שלוש פנות? אומרת הגמרא בדעיקה, צריך שיהיה שלוש פנות? אומר, יש שלוש פנות. והיה בעיני נחשב סוכה, הכוונה, צריך שיהיה שבעה טפחים על שבעה טפחים? אומרת הגמרא, גם בדעיקה. והיה בעיני נצילתה מרובה מחמתה? אומרת הגמרא, גם בדעיקה. שואלת הגמרא, איך המלא מה, מה החידוש? יש לך סוכה קדמית וסוכה אחורית, והכל טוב ויפה, ויש להם שיעור סוכה לכל אחד מהם. אומרת הגמרא, מה עוד אתם אוהב לגבי אבידה? ולברי לא אבידה. אימא לא, היית חושב להגיד לי שמכיוון שזה עשוי הדופן האמצעית, עשוי לסוכה הפנימית, לא לסוכה החיצונית, כמה שמעלן שזה לא משנה לנו למה זה עשוי, כל עוד שיש לך שלושה תפנות, שאתה מרובה מחמתה ושבעה תפחים ושבעה תפחים, הכל בסדר. זה תירוץ של אולה. רבא ורב יוסף דאמרת רבא היו אחא בקנים היוצאים לפנים מן הסוכה. ומשכה ואז לחד הדופן בעדיו. והכוונה היא כזאת, יש לי... דופן אחד של הסוכה המרכזית, 10 טפחים, שזה ודאי קשר, כי 7 טפחים זה המינימום. יש לי עוד דופן אחד של 10 טפחים, ועוד דופן אחד של 30 טפחים. ועכשיו, אני סיכחתי על הכל. עכשיו, בעצם, אם אני בתוך 10 טפחים האלה, אז אחלה סוכה, 3 פנות. אבל, אם אני ממשיך הלאה לשבת תחת הסכך שבכל הריבוע, שיש זה רק דופן כאן ודופן כאן, והדופן הזה לא מכסה עד הסוף, היית חושב להגיד לי זה פסול? כמה שמלם, בא להגיד לנו, זה קשר? אומרת הגמרא, מה עוד את אימא הלית בהכשר סוכה, כמה שמלן? היית חושב להגיד, מכיוון שאין הכשר סוכה, כי לאיפה שהדופן בולטת יש רק שתי תפנות, ובדופן הצדדי, בדופן שבצד שיש רק 10 תפחים, אין לזה הכשר סוכה, כמה שמלן, שזה כמו שאנחנו אמרנו שהכשר סוכה זה שתי תפנות, ועוד תפח אחד, אז יש כאן 10 תפחים, זה עוד יותר טוב, 10 תפחים, פותר את כל הבעיה עד סוף העולם, לכאורה ככה משמע. אומרת הגמרא, רבא בר בר חנא אמר רבי יוחנן, לא צריכה לסוכה שרובה צילתה מרובה מחמתה. ומי אותה חמתה מרובה מצילתה? הכוונה מדובר כאן, פסל יוצא מן הסוכה, רוב הסוכה צילתה מרובה מחמתה כמו שצריך. ומי אותה חמתה מרובה מצילתה? מה עוד אתם תיפסל בהדח פורטה? היית חושב להגיד לי שהיא פסל בקצת הזה שחמתה מרובה מצילתה? כמה שמעלן שזה לא נפשע, שואלת הגמרא, מה יוצא? אז מה זה פסל יוצא מן הסוכה? אומרת הגמרא, יוצא מהכשר סוכה. הכוונה שזה לא מסוכח כמו הכשר סוכה. ותירוץ רביעי, אומרת הגמרא, רבי שעיה אמר לו, נצחה לעסק כך פסול, פחות משלושה בסוכה קטנה. סוכה קטנה, הכוונה, זה מדובר בסוכה של שבעה טפחים על שבעה טפחים. מדובר כאן שיש לנו פחות משלושה טפחים של סוכה פסול. מה עוד אתם, ומה יוצא מן הסוכה? יוצא מתורת סוכה. הכוונה היא כזאת, פסל יוצא מן הסוכה, זה יוצא מתורת סוכה שאפילו זה לא מין כשר, ובמקרה כזה אני אומר, זה כשר כי זה פחות משלושה טפחים. שואלת הגמרא, מה תקיף לרבי שעיה, לא יהיה לאוויר, ואוויר פחות משלושה טפחים בסוכה קטנה מפסיל. הרי אוויר פסול. הוא הרבה יותר חמור מסכך פסול. סכך פסול פוסל מהצד או בארבע אמות, או, אבל ארבע טפחים אתה לא יכול לשבת תחתיו, או בארבע אמות, ואוויר פסול בשלושה טפחים. ואפילו אחי, אוויר פסול שהוא פחות משלושה טפחים בסוכה ששבע על שבע, הוא לא פוסל את הסוכה. אז אם כן, מה החידוש שאתה רוצה להגיד לי, שיש לנו כאן סכך פסול שיוצא מן הסוכה, ששמסכך בפחות משלושה טפחים, אז סוכה ששבעה טפחים? אומרת הגמרא, אמר לי רבי אבא, זה מצטרף וישנים תחתיו, וזה מצטרף ואין ישנים תחתיו, הכוונה היא כזאת, אז ככה פסול להצטרף, ואפשר לישון תחתיו, מה שהיקן לגבי האוויר, שהוא פחות משלושה טפחים, אז זה מצטרף ולא ישנים תחתיו. שואלת הגמרא, ומי יקמידה? דצרוף ומצטרף, והוא עצמו אינו כשר, וכי יש דבר כזה שיכול להצטרף, אבל הוא עצמו לא כשר? אומרת הגמרא, אין בעיה, אמר רבי יצחק בן יושיב, בן אלישב. אומרת הגמרא, אומר רבי יצחק בן אלישב, אם כן יש. כתוב בהיכות מחווה שצריך 40 סאה, אבל טיט הנרוק יוכיח שמצטרף ל-40 סאה. הרי טיט הנרוק, כוונה, זה טיט שהוא רך, שהוא אפשר לרוקן אותו מכלי לכלי, שהוא באמת מצטרף ל-40 סאה. אומרת הגמרא, ואב תובל בו, לא אל תלוו תפילה. אם היה לך מקווה שלמה של טיט הנרוק, זה משהו כמו ביום שישי בן השמוש, זה כבר בן נוזל למוצק המקווה, אתה יודע, בנקודה הזאת. מי שתובל בו, לא אל תלוו תפילה. זאת אומרת, שבעצם הם משלימים את הסוכה, אבל בפני עצמם לא, הוא לא יכול לטבול בזה. עד כאן גמרנו את המשנה הראשונה. משנה שנייה אומרת, המשנה עושה סוכתו כמין צריף. עכשיו, זה המשנה הראשונה בדף י' עמוד ב' עכשיו. העושה סוכתו כמין צריף, או ששמחה לכותל. העושה סוכתו כמין צריף, לכל לפי פשט רשי, משמע זה קוק של ציידים, משמע זה משהו עגול, שאין לזה לא גג ולא תפנות.
רוב הציורים של של המשניות זה מדובר בלגבי סוכה שאין בזה טפח, וזה הכל קנים מכאן לכאן. כנראה שיש גם תופת רביעית, אחרת זה רק שתי תפנות, אבל זה כאילו צמוד לקיר. או ששמחה לכותל, הכוונה, קנים, שמחתי אותם לכותל. במקרה כזה אתה לא יודע איפה נמצא הגג, איפה נמצא הדופן. אומרת הגמרא, רבי אליעזר פוסל מפני שאין לה גג. עלי בדי רבי אליעזר זה פסול, למה? כי אין לזה גג, ואתה לא יכול להבחין בין הגג לבין הכותל, כי הוא סובר שאוהל משופע, לא נקרא אוהל. ממשיכה לגמרא ואומרת, וחכמים מכשירים, ונראה דעת חכמים בהמשך. אומרת הגמרא תנא מודה רבי אליעזר, שאם הגביה מן הקרקע טפח, או שהפליגה מן הכותל טפח, שהיא כשרה. הכוונה מודה רבי אליעזר ככה, שאם אני הגבעתי, היה לי כאן סוכה שהיא כמין צריף. ועכשיו הגבעתי עם הקרקע טפח, אז אתה רואה שנכון שהקרקע זה חלל טפח שלא לא מסככים בזה ולא שום דבר, אבל אתה רואה, הגבעתי טפח, אז זה נראה הקיר, ועכשיו זה נקרא הגג. ואין החינם משנה את הגג הזה, אנחנו מתייחסים לזה בתור 10 טפחים של התפנות. אבל כל עוד שאתה יכול להבחין בין דופן לגג, ואפילו אם לקחת את הגג ואתה הרחקת את זה מהכותל טפח, שזה בעצם זה לבוד, זה בסדר גמור. במקרה כזה, מכיוון שאתה רואה שכאן זה הגג וכאן זה הדופן, יש הבדל בין דופן לגג, זה נקרא אוהל מושלם ואפשר לשבת תחתיו. שואלת הגמרא, מה הטעם של רבנן? מה הטעם של רבנן שאומרים שגם אם אין לזה גג טפח, אין לזה גג, זה כשר? אומרת הגמרא, רבנן סוברים שיפרו אוהלים כאוהלים דמו. הכוונה, רבנן סוברים שאף על פי שלא יגביה ולא יחיק זה כשר. למה? כי שיפרו אוהלים זה כמו אוהלים. יוצא לנו מכאן ככה, שמי שעושה סוכתו כמין צריף זה לא נקרא אוהל, עלי בדי שיטת רב אליעזר, עלי בדי חכמים זה כן נקרא אוהל. מספר את הגמרא סיפור, אביי אשכחה לרב יוסף דקגני בקילת חתנים בסוכה. זאת אומרת, אביי ראה את רב יוסף שיושן בקילת חתנים בסוכה. קילת חתנים בסוכה זה בעצם, זה מתחיל מלמעלה, זה בשיפוע, ואין לזה גג טפח. אז עכשיו הוא יושב בתוך הסוכה, אז מה הוא מחשיב? הוא מחזיק את זה שזה בעצם זה לא אוהל. למה? כי אם זה היה אוהל, זה נמצא אוהל בתוך הסוכה, אז זה אסור. אומרת הגמרא, אמר לכמן כרב לזר, אתה סובר כמו רב לזר שסובר, שאם אין לזה גג זה לא נקרא אוהל, ולכן זה לא נקרא אוהל וזה בטל כלפי הסוכה, זאת אומרת זה, בטל, זה לא נקרא אוהל בתוך הסוכה, אומרת הגמרא, שבקת רבנן ועבדת כרב לזר, וכי עזבת את רבנן ועשית כמו רבי אליעזר, אמר לברייטה איפחתני. אמר לו בברייטה ראינו בדיוק ההפך, שבעצם רב לזר מכשיר וחכמים פוסלים. אומרת הגמרא, רב לזר מכשיר וחכמים פוסלים. שואלת הגמרא, שבק מתניתין ועבדת כברייטה, עזבת את המשנה שלנו, שמשניות הן בדרך כלל הרבה יותר מדויקות, ועשית כמו הברייטה להגיד שרבנן פוסלים. אומרת הגמרא, אמר למתניתין יחידאי. אומרת הגמרא, המשנה שלנו זה שייך לדעת יחיד. דתני עשה סוכתו כמין צריף וסופך לכותל, רבי נתן אומר, רב אליעזר פוסל מפני שאין לה גג וחכמים מכשירים. אז אתה רואה שמי שסובר שרב אליעזר פוסל מפני שאין לה גג, כמו משנתנו, וחכמים מכשירים, זה הולך עלי בדי רבי נתן. ומכיוון שהברייתא הדגיש שזה רבי נתן, משמע מכאן שזה דעת יחיד, ואם זה דעת יחיד, לא סוברים כמותה, אלא עלי בדי רבי אליעזר הוא מכשיר, ועלי בדי חכמים פוסלים, ומכיוון שרבי אליעזר מכשיר, משמע מכאן שזה נקרא, זאת אומרת, רבי אליעזר מכשיר וחכמים פוסלים. משמע מכאן שזה לא נקרא אוהל, אם זה לא נקרא אוהל, זה בטל בתוך הסוכה עצמה. עכשיו אנחנו במשנה השנייה בדף י' עמוד ב', אומרת המשנה מחצלת קנים גדולה. מחצלת קנים הכוונה איזה מין שטיח, כמו הקיינס של היום. אז אם המחצלת של קנים, אם היא גדולה, עושה לשכיבה מקבלת תומה ואין מסככים בה. אם הוא עושה את הלשכיבה, אז היא מקבלת תומה ולא מסככים בה. ואנחנו נראה בעזרת השם בהמשך, בגמרא, שאנחנו בעצם מביאים סתירה מההתחלה להמשך של המשנה. אז עוד פעם, מחצלת קנים גדולה עשה לשכיבה מקבלת תומה ומסככים בה. לגבי מחצלת קנים, אם היא גדולה, אז אם עושה את הלשכיבה, אז היא מקבלת תומה, אז מלא מסככים בה, כי לא מקבלים, לא מסככים בדבר שמקבל תומה. אם הוא עשה אותה לסיכוך, מסככים בה ואינה מקבלת תומה. אבל אם הוא עושה את זה לסיכוך, אז אפשר לסכך בה, ולא מקבלת תומה. וזה רב לזר אומר, אחד קטנה ואחד גדולה. עשה לשכיבה מקבלת תומה ומסככים בה, לסיכוך מסככים בה ואינה מקבלת תומה. זאת אומרת, עלי בדי רב לזר אומר, לא משנה אם היא קטנה או לא משנה אם היא גדולה, אם הוא עושה אותה לשכיבה, אז היא מקבלת תומה ומסככים בה, אבל לסיכוך מסככים בה והיא מקבלת תומה. וכדי להבין את המחלוקת של רב לזר ורבונן, צריך לראות את המשנה בהמשך. אבל דבר ראשון, מתחילים לפי תנא קמא. שואלת הגמרא, גוף הקשיא, אמרת עשה לשכיבה מקבלת תומה. הרי ברישא אמרנו שהיא מחצלת גדולה, אם עשה אותה לשכיבה, היא מקבלת תומה, ואין מסככים בה. תמה דעשה לשכיבה, אז תמה לסיכוך.
זאת אומרת, זו הטעם, מתי אתה אומר לי שאם יקבל לטומאה במסקרים בה, דווקא אם עשיתי אותה לשכיבה? אבל אם לא עשיתי אותה לשכיבה, אז סתם מה? זה לסיכוך בעצם, כי דבר גדול, אנשים לא שוכבים על זה. אז אם כן, זה משמע מהרישה. ועדרתני, ובהמשך בדברי הרבנן, מה אנחנו אמרנו? לסיכוך מסקרים בה, ואינה מקבל לטומאה. אם עשיתי אותה במיוחד לסיכוך, אז אין מסקרים בה, זאת אומרת מסקרים בה, ואינה מקבל לטומאה. אומרת כמה הטעמה דעשה לסיכוך, משמע שהוא עשה אותה בכוונה לסיכוך, אז סתם על השכיבה, אבל סתם על השכיבה, משמע מכאן שסתם עושים את זה לשכיבה, אז משמע מהדיוק של הרישה משמע שסתם הזה לסיכוך, ומהדיוק של הסיפה משמע שסתם הזה לשכיבה, אומרת כמה לא קשה, כמה גדולה, כמה קטנה, הכוונה היא כזאת, כשאני אומר בגדולה וקטנה, הכוונה היא כזאת, הסיפה לא דומה לרישה, סיפה אומר ככה, ואם היא קטנה, ועשה אותה לסיכוך, מסככים בו, רק אז סתם על השכיבה, ועד בעצם זה יוצא לנו מכאן ככה. מחצלת קטנה גדולה, אם עשה על השכיבה מקבל לטומאה, לא עשה על השכיבה, סתם מחצלת גדולה, זה לסיכוך. אבל מה שאנחנו אמרנו, אם עשה אותה לסיכוך, מדובר שם לגבי מחצלת קטנה, שעשה אותה לסיכוך, אז מסככים בה, אבל סתם היא לשכיבה. אומרת הגמרא, בלזור אומר, חק קטנה וחק גדולה, עשה על השכיבה מקבל לטומאה, ואין מסככים בה, אמרת הגמרא, ראינו שרב לזר חולק על חכמים במשנה, ורב לזר אומר, לא משנה אם היא קטנה או גדולה, עשה לה שכיבה מקבלת טומאה במסקרים בה, ועכשיו הגמרא מדייקת מרב לזר עצמו גם כן, תמה דה עשה לה שכיבה, אז תמה לסיכוך, זאת אומרת שאני אומר, אם עשיתי אותה לשכיבה, אבל סתמה זה לסיכוך לגבי מחצלת, אחד גדולה ואחד קטנה, עם הסיפה, בוא נראה את הסיפה של דברי הרב לזר, עשה לסיכוך מסקרים בה ואין מקבלת טומאה, אם הוא עשה אותה לסיכוך מסקרים בה ואין מקבל לטומאה, תעמד עשה לסיכוך, אז תעמד לשכיבה, אבל אם הוא עשה את זה סתמה, זה לשכיבה ממש. עכשיו, כאן אתה לא יכול לתרץ על ימד הרב לזר, אבא קטנה או בגדלה, כי רב לזר בעצמו אמר, בין קטנה וגדלה, אלא אומרת הגמרא, אמר רב התירוץ ראשון בגדולה, כולם לא פליגד סתמה לסיכוך. ודאי שבגדולה לפי כולה על מסתמה לסיכוך, כי בן אדם לא עושה מחצלת גדולה כדי לשכב עליו. כי פליגד בקטנה, תנא כמה סבר סתם קטנה לשכיבה. ורב לזר סבר סתם קטנה, נמי לסיכוך, תודה רבה לך. אז זאת אומרת ככה, מה שחולקים רב לזר ורבנן, הם חולקים דווקא לגבי קטנה. וזה מה שהוא אמר, אחת קטנה, אחת גדולה. אליבא דרב לזר סבר סתם קטנה, גם כן לסיכוך. וזה מה שהוא אמר, אחת קטנה ואחת גדולה מסככים בה, הכוונה שהיא קטנה היא כמו הגדולה. וכשכמו גדולה סתמה לסיכוך, אותו דבר גם קטנה לסיכוך. ואם כן, מה שרבנן אמרו, רבנן לא דיברו לגבי קטנה. זאת אומרת, אז בעצם, לפי בגדולה, לפי כולם, סתמה לסיכוך. אליבא דרבנן קטנה, סתמה לשכיבה. ורב לזר סובר שסתם הקטנה גם כן לסיכוך. ועכשיו אנחנו רואים לדף כף עמוד א', ואנחנו מפרטים את המחלוקת. אומרת הגמרא, ואחי כמה, מחצלת הקנים גדולה עשה לשכיבה מקבלת טומאה במסקרים בה. אז לגבי מחצלת הקנים, אם היא גדולה, אז עושה לשכיבה מקבלת טומאה במסקרים בה, אליבא דמי, אליבא דרבנן. דדגק בזה ותאמר, תמה דעשה לשכיבה. הסתמה נעשה כמי שעשה לסיכוך ומסקרים בה. אבל אם סתמה, זה כמי שעשה לסיכוך ומסקרים בה. אגב, את הסוגריים לא צריך לקרוא, אבל בכל אופן זה נכון מאוד. אומר הסוגריים, קטנה עשה לסיכוך מסככים בה, תמה דעשה לסיכוך, אז תמה נעשית כמישהו נעשה לשכיבה במסככים בה? ואז זה אומרת הגמרא, אז זאת אומרת, שאם הוא עשה את זה לסיכוך, אבל סתמה זה כאילו שעשה את זה לשכיבה, כי קטנים הרבה יותר משתמשים בזה לשכיבה. אז זה אומרת הגמרא, ואת הרב לזר למה, אחת קטנה ואחת גדולה, סתמה קשירה לסיכוך. ובא רב לזר ואומר, שלא משנה קטנה, לא משנה גדולה, סתמה כשרה לסיכוך. זאת אומרת שרב לזר, רבנן אומרים, גדולה סתמה כשרה לסיכוך. קטנה סתמה כשרה לסכיבה. בא רב לזר ומקל ואומר, גם קטנה סתמה כשרה לסיכוך. אמר לאבא, שואלת הגמרא, אמר לאבא, יחי רב לזר אומר, אחת קטנה ואחת גדולה, אחת גדולה ואחת קטנה, מי בא אלה? הרי אם אתה רוצה להגיד לי רב לזר גם קטנה זה לסיכוך, אז היה צריך להגיד, לא היה צריך להגיד אחת קטנה, אחת גדולה. כי אתה קודם כל אומר את הדבר הפשוט. היית אומר, אחת גדולה ואחת קטנה. אז משמע מכאן שהגדולה פשוט לנו, והקטנה זה עוד חידוש. אז אם כן, במקרה כזה, למה אתה אומר לי אחד קטנה ואחד גדולה? תגיד אחד גדולה ואחד קטנה, קודם כל הגדולה שזה פשוט לנו, ואחר כך הקטנה שזה לא פשוט, שזה החידוש בעצם, שאפילו שהיא קטנה, בכל אופן עשה את זה לשיקור, בסקר זה מסתמה. אומרת הגמרא, ועוד, כי פליגה בגדולה עוד הפליגה. ורב לזר לחומרה. אנחנו נראה ברייתא עכשיו שאומרת שרב לזר אפילו מחמיר, ושהם חולקים אפילו בגדולה. ותניא, הברייתא אומרת, מחצלת הקנים בגדולה, מסככים בה. אם מסקרת אותם בגדולה מסקרים בה, רב לזר אומר, אם אינה מקבלת טומאה מסקרים בה, אז אם כן אתה רואה מכאן שעלי בדי רב לזר, רק אם היא לא מקבלת טומאה מסקרים בה, שבכוונה עשה את זה לסיכוך. אומרת הגמרא, אלא אמר פאפה בקטנה כולנו על פליגי דה סמה לשכיבה.
דבר הפאפה ואומר שאין חינם, אין מחלוקת בין, בין רבנן לבין רב לזר לגבי קטנה שסתם על השכיבה, כי דבר קטן עושים את זה לשכיבה. קיפלי בגדולה. במה הם חולקים בגדולה? תנקם הסבר סתם גדולה לסיכוך, רב לזר סבר סתם גדולה נאמה לשכיבה. שואלת הגמרא, אם ככה, ומה היא עשאה לשכיבה דקאמר? אז מה זה הכוונה עשאה לשכיבה? אחי כאמר, סתם עשייתה נמי לשכיבה דאבי לסיכוך. זאת אומרת, שמה שאנחנו אמרנו, שעשאה לשכיבה מקבל לטומאה, הכוונה סתמה זה לשכיבה, עד שהוא עושה את זה בכוונה לסיכוך, עלי בדשתת רב לעזר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בואו נראה הלכה. נלמדנו עכשיו דף י' עכשיו בואו נראה דף י' פה. סוכה שיש מעליה קורות את צדקים, לטש. אתה יודע מה זה לטש? לטיש? העושה סוכה תחת הגג בית, לאחר שהסירו ממנו את הרעפים, אם הסרת הרעפים נעשית לשם עשיית סוכה לצל, הסוכה קשירה. אף על פי שמעל הסכר נשארו מחוברים העצים הדקים שהרעפים מונחים עליו, והם לא הולכו בגג לשם צל, אלא כדי לתן להם את הרעפים. בכל מקום כמעט שעשה מעשה והסיר את הרעפים לשם עשיית סוכה לצל, הרי זה כאילו עשה מעשה בגוף העצים הדקים הללו, והתקנם לשם סוכה ונתקשרו. יש רעפים שתלויים בחתיכת עצים. אז עכשיו, החתיכות עצים האלה עשויים להחזיק את הרעפים. ברגע שהורדתי את הרעפים בשביל צל, אז זה הופך כאילו את החתיכות עצים הקטנים האלה לצל. אולם יש מן האחרונים שמחמרים בזה ולדעתם לא הכשרו עצים הדקים על ידי מעשה הסרת הרעפים, ואין להכשיר סוכה זו אלה באופן שאף אם ינטל הסכך הכשר שתחת אותם עצים דקים, שנפסל על ידי עצים הדקים שמעליו תישאר סוכה צינתם מרובה מחמתה. יש כאלה אומרים, לא, מכיוון שלא עשיתי בעצים הדקים בגופם שום המעשה, אז רק אם באופן שבלי העצים הדקים האלה, זה יהיה צילתם מרובה מחמתה. אומנם סתם סוכות שבימינו שרגילים לסכך את כל הסוכה, בוודאי בכל אופן תישאר הסוכה צילתם מרובה מחמתה, ולכן הסוכה כשרה. אגב, גם לא צריך לצמצם את עצמו בסוכה, להיזהר לא לשב תחת הקרשים הדקים האלה. אכן כדי לצאת ידי כל הספקות, יראה שיהיה רווח בין העצים הדגים, בין אחד לחברו, כשקשור שלושה טפחים, ואז אם כן, גם אם העצים האלה הם סכך פסול, יש שלוש טפחים אחד לשני, זה לא נשב כאילו הם מחוברים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.